תיכונצ'קה. הנה מתחיקה לשקור מורים, שגם מלדץ. זה גזר. איפה גזר? Она и была умная. О, став. Она умная. Да. Шоршин только на нервную, пожалуйста. молодец. זה עגבניות, הנה עגבניות. איפה עגבניות? לאט לאט, לא חזק. זה תפוחי אדמה. איפה עגבניות? כל הכבוד. הנה עגבניות. מלדץ. איפה חסה? שתי עגבניות. אין שיבוב? מה שיבוב? חציל. איפה חציל? הנה חציל. איפה גזר? בוא ניסים. איפה גזר? איפה גזר? גזר. מלדץ! אושפלוב, זה לאושפלוב. אושפלוב עושים, כן? מגזר אושפלוב עושים? דינה. איפה? רגע. איפה עגבניות? לא. איזה מדינה. איזה מדינה. לא חזק, לאט לאט, הנה, לא חזק, לאט לאט, תראי, רגע, תסתכלי, טוב, איך בובו עושה, תראי, הנה, לא חזק, הנה עגבניות, לא חזק, זה רוקו וטרו, הנה ישמו, חודש קושי, еще хочешь? יהיה, דעת אלך אגה. אליהו הנביא. אליהו הנביא. Ларис. Пить хочешь? Пить. Там принеси оттуда вон пить. Где бутылку принеси? Иди, принеси. Можешь принести? Иди. תביא. בוא אני אעלם אותך. רגע. בутылку принеси, пить. תפגני הבא. הנה בקבוק שם. אמור בחודה שלו. כיף שלי. אותו תמונה. את היית קטנה אותו. הנה, איפה שתייה? הנה בקבוק שם. הנה, זה הכוס שלך. אל תדאגי. איפה בקבוק? אני אקח אותה. רוצה לשבת? בקבוק לא רצה שתייה? לא רצה? שבי. טוב, הנה, אני רואה את זה, אני בוטול כשתי, איזו תחקו. כשחצו אותה יש שמן כזה נגד גרשת. מה? חודש? חודש? היא לא גרה באיזה... אולי זה הקיצות. הקיצות מקיצות, אבל... זה לא נראה לך כי זה רק על צד אחד יותר, את רואה? לא משנה, אבל כשרוחצים אותה יש שמן. שמוציא את זה מיוחד. טעים? בואו ננקה. בואו, תביא דל, תביאה. זהו, אמרתי לה... תפתחי אצבע. גם. רוטיק די. איפה רוטיק? איפה פה? בואו ננקה. אף, תביא. גם יש. יפה. תביא אף. איבי. רגע. עדן, תגידי לי עם הבית. איפה חצי? תעשי לי עם הבית. הוא רוצה אמנה, אלא, הוא רוצה. עדן, תעשי לי עם הבית ביי. נו? הנה שתייה. איפה לחיים? אחר כך תעשו. תשתי. מו, תקשיב. כך קרוצצת. די? אמרת תודה לאמא? בובו? בובו? בובו זה מנה חור. ביי ביי. תעשי נשיקה אווירית. איך אמא מנשקת? עושה כן? איך את עושה? שכני גו קרסו דרך. קושטל טופוינקו יאללה. אוף מה אמרו מחלוש. Где носик твой? А на туалет пошла. Тов? А где твой носик? Не сильно тихонечко стал. Молодец! כן, גם זה. תגיד, גזר. כן. לא נכון. לא ככה. לא, רגע. правильно. Вот так стал. רגע, не сильно, тихонечко. О, כפיים תעשי. קרסה, вот גזר. Скажи, גזר.
На, открой ротик. Открой ротик. Вот здесь красный, да? Кушай, кушай, кушай. Вкусный, да? Скажи. אלא טוב ריפש איזו, אז מה, לא מולחש, אם אני מבין. אז תסתכל. בודות זה. ובדו שלך. אל תסתכל. בס. עדן. הנה. הנה. בוא נלך ביחד, זהו, איזו. נא, קושו. רוקו בילי. יאללה, בואו הולכים. טעים? נאסוף נלך ביחד, דווי, עדן. נא. אבל צריך עוד שיש להתייבש עוד. פיק, פיק, דרו פיק. לתינוקות אסור לנשום. עוד קצת וזהו. צינור, דה. רגע, אנחנו הולכים אבל שיש עוד צריך להתייבש. שיש בבית. השיש, ראית אותו. יפה. סלדניקה. דירת המתוקים. שתי טעים. טלוויזיות, נדוד, משחקים. скажи, голову так сделай. כיף שם. רוצה? אני אכלתי. ראימה? כן? עדן עכשיו. עוד. עדן כושי. сделай. טעים, דה. כוסני, דה. הנה, עוד טיפה. אני אוהבת את זה של הפרחים. זה מאוד יפה. כן, יפה. ממש כמו פרח הזה. כמו מורדגי צ'י. לא, מה טוב זה. תשוב, אני אמיתי נקום. אחת נכניס. אמיתי נקום. שניים. מצוינת. אמיתי נבדאים. אמיתי לגמרי. הנה עוד אחד, 3. הנה 4. עדן. מוש קושש. זר פרחים יש לך עכשיו. הנה, קחי לי. בעבר. זה искусственный пластик. מה פתאום? זה עם מים, מה קרה לך? מערמנו זונדה דרוכה. לא. בטח. סגוניה כימיה חזקה, זה אמיתי. כן. שוב, מספיק לשבת, קומי. יאללה, קומי מהר, אנחנו עושים משחקים. Играться будешь? Да, скажи.